שלום לכולם. אני באה מהאוניברסיטה הפתוחה של לחם חוקה זה הוראה מרחוק. בתקופת הקורונה כל המערכות החינוך וההשכלה הגבוהה עברו להוראה מרחוק, כך שלמען האמת היא התפשטה. אבל במידה רבה זה גם עשה שירות דוב קצת למוניטין של הוראה מרחוק, כיוון של להעביר מה שאתה עושה בכיתה לזום, זה לא בדיוק הוראה מרחוק מתוכננת היטב. וזה יהיה נושא ההרצאה שלי. יש כרגע בספרות את המונח ERT, Emergency Remote Teaching, מה ההבדל שאתה מגייס את ההוראה מרחוק בזמן חירום כשאין לך זמן, לבין כשאתה עושה את זה כפי שצריך לעשות. אז כמובן הבעייתיות של הוראה מרחוק בזמן חירום היא המשימה המוטלת על המרצה הבודד בדרך כלל שצריך לעשות את זה, מה שזה לא המצב כאשר שמעתם כשהייתה הרצאה, על המציאות הווירטואלית, אמר הפרופסור, אני לבד לא יכול לעשות את זה, אני צריך אנשים מקצועיים שיעשו את זה. היעדר זמן לתכנון ההוראה ורכיביה, לעשות קורס בישראל דיגיטלית לקח לנו שנה, באוניברסיטה הפתוחה לפעמים לוקח שנתיים, שלוש, ארבע ואפילו חמש שנים לתכנן קורס, שהמשימה מוטלת על המרצה הבודד, רואים? כן. היעדר זמן לתכנון ההוראה ורכיביה, כפי שאמרתי, היעדר אוריינות דיגיטלית אצל מרבית המרצים, גם היעדר אוריינות דיגיטלית אצל חלק גדול מהסטודנטים, היעדר מערך טכני תומך רחב באוניברסיטאות לטיפול בכל המרצים, כי בדרך כלל זה מערך שנועד לאלה שמשתמשים בטכנולוגיות, אבל לא לכלל המרצים, היעדר מערך חברתי רגשי לטיפול בסטודנטים, והיעדר מערך לוגיסטי מוסדי להוראה מרחוק. רק דוגמה נתתי אותה גם בהרצאה, מיטל בשנה שעברה, פיתחתי הרבה קורסים באוניברסיטה הפתוחה, אבל בין הקורסים האחרונים זה היה תכנון לימודים הוראה והערכה על הפלטפורמה של ישראל דיגיטלית, פותח על ידי שבעה אנשי סגל של האוניברסיטה הפתוחה, מכללת סמינר הקיבוצים, אוניברסיטת תל אביב, פלוס חמישה מומחים לטכנולוגיה, צילום ודידקטיקה. אין ספק שהתוצר הסופי שונה לגמרי מה שמרצה שמעביר את ההרצאות בזום. ההרצאות הן קצרות, 8 עד 20 דקות, הפקה באולפן מקצועי עם משאבים נדיבים שקיבלנו ממלאג, ומערך תמיכה טכני ופדגוגי במהלך ההוראה. עכשיו, מה שחשבתי לכנס הזה, שזה כל מיני דברים, שאפשר הרצאות מוקלטות של מומחים ושיח בין מומחים וטקסטים מאושרים, וכמובן גם פגישות זום. עכשיו תראו, לקחתי מסמך שפורסם לפני הקורונה. אם אתם שומעים קצת רעש, יש עושים שיפוצים בקומה מתחתיי ושומעים רעש? מקווה שזה לא נורא. טוב, המסמך הזה אתם רואים, הספר הזה נכתב ב-2014, לפני הקורונה. הוא מדבר learning online, what research tells us about whether, when and how. וחשבתי שזה כלי, אני משאירה את ה... מצגת אצלכם, שתשעה משתנים שכאשר מתכננים הוראה למידה מקוונת צריך לשים לב אליהם. האחד, אופן ההוראה המקוונת. האם זה מקוון מלא, מעורב עם הוראה פנים אל פנים, מה שנקרא blended learning, הוראה בכיתה בשילוב מקורות מהאינטרנט, שזה סיפור לגמרי אחר. וזה משנה את אופי התכנון של הקורס. אופן הלמידה. האם זה למידה עצמאית? עצמית ניצה מה שדיברת קודם, שאומרים לסטודנט, אתה תלמד למד, האם זה למידה קבוצתית, שזה בלוגים ודברים אחרים, וויקי, שזה לגמרי משהו אחר, ולמידה שוב משולבת. פרמטר נוסף, הבדל גדול אם אתה יש לך כיתה של פחות מ-35 איש, מה שאתה יכול לעשות איתם, שיש לך בין 35 עד פחות יותר 100, 100 עד 1,000 או יותר מ-1,000, אתה יכול לתת הרצאת מומחים גם למיליון איש, אבל זה לגמרי משהו אחר, כאשר אתה מתכנן שיעור של סמינר עם פחות מ-35 איש, שאתה נותן הרצאה גדולה ל-1,000 איש ויותר. תפקיד המורה בהוראה למידה מקוונת, האם הוא פעיל מאוד? האם הוא זה שאחראי להעביר את כל הדברים? האם הנוכחות שלו קטנה? זאת אומרת שכבר המון דברים מוכנים, כמו בישראל דיגיטלית, שבכלל אפשר ללמוד את הקורס בלי מורה, ואינו פעיל בכלל. אחרי שהכנת את הקורס, הקורס עומד בזכות עצמו ולא צריך את המורה. אם המורה פעיל מאוד, אתה מתכנן דברים מאוד מאוד שונים מאשר כשנוכחות קטנה או שהוא בכלל לא פעיל. תפקיד הסטודנט בהוראה למידה מקוונת, האם הוא רק מקשיב או קורא? כמו בזום, האם הוא פעיל, אז אנחנו צריכים לעשות לו הפעלות, האם העבודה היא קבוצתית גם עם עמיתים, שמאוד מאוד מעודדים את זה, וזה שוב, מצריך לחלוטין תכנון אחר. נעבור לארבעת הפרמטרים הנוספים.
התקשורת בהוראה למידה המקוונת, האם היא אסינכרונית? ויכוח גדול באוניברסיטה הפתוחה אם להקליט הרצאות של הנחיה והסטודנט יכול לראות את זה מתי שהוא רואה, רוצה, האם זה סינכרונית, אתה מחייב את הסטודנט להשתתף בתוך הדיון, האם היא מעורבת? שיטת ההוראה, האם זה הרצאה עיונית כמו שאני כרגע נותנת? האם זה יישום וסימולציה כמו ה-virtual reality שאנחנו ראינו קודם בהרצאה? האם זה למטרות חקר, שזה אז מתאים הרבה יותר לארגן את הסטודנטים בקבוצות, ועבודה קבוצתית. ושני הפרמטרים הנוספים, תפקיד הערכה, בדיקת מוכנות הסטודנטים, מה המטרה של הערכה באונליין? לראות אם הסטודנט יודע איך לבצע את המטלה או לא, שיקוף תוצרי הלמידה ללומד ולמרצה, שזה יותר הערכה מסכמת כבר, או שחלק מהתוצרים והערכה מסכמת בסוף, אבחון סטודנטים מתקשים. היום באוניברסיטה הפתוחה יש לנו מנגנון שלם של שימוש בנתונים, אנליטיקות למידה, שמנסה לאתר סטודנטים מתקשים בשלבים מסוימים שהם צריכים לומדים את החומר, צריכים להגיש מטלות מנחה וכך הלאה. ואיזון חוזר, האם הוא אוטומטי? אנחנו כמו בישראל דיגיטלית, מישהו ענה על הקוויז או על כל הדברים נכון, אז אנחנו שולחים לו תשובה אוטומטית, לא מצריך בכלל שמורה יהיה מעורב, ניתן על ידי המורה או ניתן על ידי עמיתים. עכשיו תראו, תשעת הפרמטרים האלה הם צריכים לעבוד בתוך כלים שלובים, זאת אומרת, ואין ספק שמורה שלקח את ההרצאה שלו והעביר אותה להרצאה של זום, לא יכול היה לעשות את כל מה שאנחנו כרגע אומרים, לעשות את כל הדברים ולהחליט שהוא משתמש במודלים שונים של הוראה. הפרסום הבא שהחלטתי להציג בפניכם, הוא כבר נכתב ב-2020, והוא בדיוק מדבר על the differences between emergency remote teaching and online learning. וזה EduCos, שריוויו, שפרסום מאוד מאוד רציני בתחום של הטכנולוגיות. ותראו, מאוד מאוד חשוב, שמחתי לשמוע שבבר אילן מינו תפקיד בכיר, לנושא של הוראה וטכנולוגיה, אילו משאבים זה צריכים להתייחס אליהם בתום משבר הקורונה, מה הקברניטי המוסד, מה הם צריכים לעשות כדי להשתמש בתום המשבר של הקורונה. כשאלי הזמין אותי להרצות, חשבתי שזה מה שאני בעיקר רוצה לתת שאלות וכלים, לא לענות כל כך תשובות. אילו משאבים פנימיים וחיצוניים נדרשו למעבר להוראה מרחוק? המוסד צריך לעשות, היו בעיות. זאת אומרת, אפילו כרגע, של, למשל אם אתה מלמד קבוצה גדולה, ברגע שאתה משתף מסך, אתה רואה רק מספר סטודנטים, אתה לא רואה את כל הקבוצה, כל מיני דברים. אז אלו משאבים פנימיים וחיצוניים נדרשו למעבר להוראה מרחוק, לא רק לספק את להוריד את הזום ולהגיד, יאללה, עכשיו תתחיל ללמד. כיצד מדיניות האוניברסיטה המוצהרת השפיעה על הסגל והסטודנטים ביחסם אל ההוראה מרחוק? מאוד חשוב מה האוניברסיטה אמרה למרצים. אמרה, עכשיו אנחנו בבעיה, סטודנטים לא יכולים להגיע, הם בבית, בואו תלמדו אותם דרך זום. זה משהו אחר, מה שלומר, יש לנו תשתית של מערך תומך, ואתם יכולים לפנות, ואם אתם רוצים להשתלם בנושא א', ב', ג', ד', אתם יכולים לאורך כל ההוראה שלכם לפנות, לא רק כמערך טכני, אלא כמערך הוראה. אז המוסד צריך לענות לעצמו, ואם זה חסר אצלו, אז צריך לתכנן את זה. האם התשתיות הטכנולוגיות הקיימות היו מספקות לצורך ההוראה מרחוק? גם שאלה מאוד חשובה. גם התשתיות של איזה סוג של מחשבים היו, כמה אולפנים היו אם רצו להקליט הרצאות של מומחה, כולם מתפעלים מהאולפנים שיש לנו באוניברסיטה הפתוחה ובאקדמיה מקוונת גם באים להקליט הרצאות אצלנו, כי הם אולפנים מאוד מאוד משוכללים, וזה עולה די הרבה כסף להקים אולפנים כאלה, זה לא עניין של מה בכך. האם המערך הטכני התומך מסוגל היה להתמודד עם כל חברי הסגל? כי שוב אני אומרת, ברוב האוניברסיטאות יש מערך תומך. אצלנו יש מערך תומך גדול כי אנחנו מלמדים הוראה מרחוק, זה התפקיד שלנו. אבל ברוב האוניברסיטאות אין מערך תומך שיכול היה לתמור באלף אנשי סגל, אם הם שאלו כל מיני שאלות, אלא המערך התומך היה מיועד לעשרה, 20% מכלל הסגל שמשתמש בטכנולוגיה. מה האוניברסיטה צריכה לעשות כשהיא עונה את השאלה, האם זה היה מספיק או לא. האם הידע הטכנולוגי של הסגל היה מספיק כדי לקיים את ההוראה מרחוק, וכיצד ניתן לשפר את האוריינות הדיגיטלית של הסגל האקדמי, זה ניצה התפקיד זה שלכם, אני הצגתי בזמנו את המאמר שלי על e-teaching is a prerequisite for e-learning,
השתנה קצת, אבל לא הרבה. רוב אנשי הסגל, הם לא למדו אף פעם באופן מקוון, אין להם ניסיון איך ללמד באופן מקוון, הם לא מכירים את עושר האופציות שקיימות בהוראה מקוונת, ויש הרבה הרבה מה לעשות בזה. הלאה. איכן התגלו הקשיים הגדולים ביותר בהפעלת הוראה מרחוק באופן פתאומי בזמן חירום? כיצד ניתן להתמודד עם קשיים אלה בעתיד? זה כל מוסד צריך לענות לעצמו. מה היו התוצאות של ההוראה מרחוק בזמן חירום במונחים של אחוזי הצלחה? אז אפשר למדוד את זה בסיום הקורס מבחינת ציונים, מבחינת הערכות סטודנטים. כיצד מערכי תמיכה עשויים לטייב את התוצאות בעתיד? ותדעו לכם מתוך ספרות שקיימת, אוניברסיטאות ומוסדות שיש להם מערכי תמיכה מאוד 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 רציניים, אז באיזשהו מקום אחוזי ההצלחה בהוראה מקוונת משמעותית יותר טובים, משמעותית יותר טובים. גם להתקשר לסטודנטים תוך כדי הלמידה, בין אם בטלפון רגיל ובין אם בוואטסאפ ובין אם במייל או בכל דבר אחר. מה ניתן ללמוד מהמשוב, אני לא יודעת כמה אוניברסיטאות עשו את השאלונים, אבל מה ניתן ללמוד מהמשוב של הסגל, הסטודנטים, אנשי המערך התומך על שיפור המצב בעתיד? מאוד חשוב. מה שאני מנסה לומר, שכרגע האוניברסיטאות חייבות להיערך בצורה מערכתית מוסדית לנושא. זה לא להטיל על מורה בודד ולהגיד, הוא רוצה ללמד, אז בסדר, ניתן לו את התמיכה. זה צריך להיות מאמץ, ובגלל זה מה שאתם כרגע עושים מאוד מאוד חשוב, אלי, השילוב של כמובן מרבה ומיטל והמרכזי מצוינות, או שנקראים כרגע ניצה אחרת, מרכזי מצוינות להוראה, זה צריך להיות משהו מסונכרן ומוסדי, כיוון שאחרת זה לא יתקדם. זאת אומרת, זה לא יכול להיות פרשים בודדים כרגע, שיורים באוויר ושעושים כל מיני דברים פירוטכניקה טכנולוגית, וזה בסדר. זה צריך להיות, זו משימה מאוד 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 כבדה, גם מבחינת תשתיות כספיות, גם מבחינת תשתיות אנושיות, גם מבחינת שינוי תפקידי המורה. המורה, כמו שאמרו, אם אפשר להשתמש ב-OER, ב-Open Education Resources, וב-MOOCs נהדרים, אז אתה יכול במקום המורה, המורה עדיין נמצא, אבל לתת דברים נהדרים שהתלמידים לא יכולים לשמוע את זה מהמורה שלהם. אבל זה צריך להיות מסונכרן, וזה מאמץ מאוד מאוד רציני, ונראה לי שאני מגיעה זהו, זה השקף הזה. אלי, אמרת לי 15-20 דקות, אז אני עשיתי את זה מאוד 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 קצר. משאיר מקום ליותר שאלות. בדיוק. לגמרי. אז תודה, שרה. שאלות? כן, שרה, אפשר להתייחס? בטח. אוקיי. כמו תמיד, אני נהנית לשמוע אותך, וזה ממש תוכנית עבודה למוסדות, וברכות כמובן לאוניברסיטה הפתוחה עם הדוקטורט. החדש. תודה רבה. לקח לנו 3.5 שנים. טוב. כן, טוב. אני כן רוצה להתייחס למילה אחת שאמרת, וזה סגל. אני רוצה לומר שאני, מהקרוב אליי, מאוד, יש לי הערכה עצומה לסגל, ולמה שעובר על סגל אקדמי היום. אני יכולה דרך אגב לעשות סטופ שיירינג, ואז אני אראה אתכם יותר טוב? כן. סטופ שייר. יופי, מצוין. אמרתי שאני מאוד מעריכה את מה שקורה לסגל היום, מאוד מבינה אותם, וגם מעריכה את המאמצים שהם עושים בהוראה. אני יכולה להגיד לך שאנחנו נתנו פה באוניברסיטה, בקיץ הזה, גם בוסטר של הסדנאות, אבל גם לפני כן, ואנשים מגיעים, זה חשוב להם. אני אומרת, אנשים שאוהבים להצטיין, גם במחקר, גם בהוראה, ומהבחינה הזאת אני חושבת שעושים, נעשים הרבה מאוד מאמצים של הסגל. הסגל שנמצא על ציר הקידום, שרה, אני לא צריכה לספר לך, הנושא של המאמרים ושופטים אותם על כל מיני דברים, שאיך כולנו מכירים את הסוגיה הזאת. האקרובטיקה שהם עושים בתוך ההוראה, עם תלמידים שנוכחים ולא נוכחים, והתובנות של הסטודנטים. אז האתגרים של הסגל היום ועל הכתפיים שלהם יושב הרבה מאוד, ולכן אני יותר מאשר מסכימה איתך שזה שהם יודעים שיש להם גב כזה, כמו מה שאנחנו עושים עכשיו, שהם לא בודדים במערכה הזאת, הוא מאוד מאוד חשוב. אז ככה, המילה אחת שתפסה אותי זה סגל. לא, ללא ספק. התפקידי הסגל בכל העולם גם משתנים בצורה משמעותית. נכון. וזה קשה. גם באוניברסיטה הפתוחה, התפקיד של כל מערך ההוראה שלנו הוא עובר כרגע שינוי, וזה לא פשוט. תודה.
תודה. עוד שאלות לשרה? יש לנו כמה דקות? השארתי לכם הרבה דקות, כן. כן, יש קצת זמן לזה. אולי כמה מילים על הדוקטורט החדש, מה הפרופיל של אלה שמגיעים? מגיעים מכל האוניברסיטאות? מגיעים מכל האוניברסיטאות, אני רוצה רק לומר לכם שהבעיה המרכזית שלנו תהיה לבור את ה... בהתחלה אנחנו הכרזנו שניקח רק 5, עכשיו אנחנו כבר החלטנו שניקח 10. עוד לא נפתחה הרשמה רשמית, יש למעלה, לפני כמה ימים, למעלה מ-220 פניות. כך שזה באיזשהו מקום תהיה, זאת תהיה הבעיה, יהיו מועמדים לדעתי מצוינים, ושלא כולם עומדים בתנאי הסף, שתזה בציון מסוים וכל מיני דברים, אבל זאת תהיה בעיה מרכזית, יש ביקוש אדיר, פשוט אדיר בתחום הזה. הנה, זה טכנולוגיות במערכות למידה, זה בדיוק הנושא, כן. שאלות נוספות, יש פה שני דברים שאני לוקח מהמצגת הזאת, אולי גם נעשה איזו חשיבה בהמשך, זה באמת איך עוברים מחירום לשגרה, זו שאלה שהיא, כל העקרונות שמיישמים בחירום, בסוף בסוף גם צריך אולי לראות איך מצליחים לעשות את המעבר הזה לשגרה, ומעבר כזה שהוא יהיה, שישאיר את הטוב מהחירום וימשיך, ויהפוך את השגרה למשהו יותר מותאם ויותר נכון. אז זה שאלה, זה עניין אחד שצריך לחשוב עליו. כן, כן, בעניין הזה, כמו שאמרתי, זה עשה שירות דור, כי אנשים התנסו עם זום, ועשו הרבה דברים לא טובים עם הזום, ואז אומרים, הוראה מרחוק, פסה, נורא והיום, אני רוצה לחזור פנים אל פנים. בגלל זה אני אומרת שאנשים צריכים להבין שמה שהם עשו בזום, זה לא בדיוק הוראה מרחוק, ובטח לא מתוכננת ולא מיטבית, וזה מאוד מאוד חשוב שיבינו את זה, כן. ובמקרים מסוימים זה אפילו לא הוראה בחירום, ואני מסכים איתך לגמרי, כי אנחנו מהר מאוד זיהינו במיטל את הנקודה הזאת עם שותפים רבים במוסדות, חלק גדול מהפורום הזה, וכבר בחודשים הראשונים אחרי שהזום נכנס, הבנו שהצורך הוא אחר, ובאמת הזום הוא איזשהו מצב חירום רגעי, שהמעבר אליו הוא היה מתבקש, ובסופו של דבר היינו מחויבים לזה, אבל מהר מאוד הבנו שצריך להכניס פה אלמנטים נוספים ללמידה ואינטראקציות והבעיות החברתיות והרגשיות וכולי, ואני חושב שזה דברים שאנחנו איכשהו נצטרך, כבר נותנים עליהם את הדעת בשנה האחרונה, אבל צריך לראות באמת איך מחדדים את זה והופכים את זה למשהו יותר מעשי. והדבר השני שאני לוקח מהמצגת שלך זה את העקרונות האלו של באמת של קורס מקוון, המשתנים האלו, שחלקנו מכירים אותם בצורה זו או אחרת, שהצגת גם כרגע, אבל אני חושב שהם יכולים להיות איזשהו בסיס לאיזשהו סטנדרט, איזושהי הסכמה, איזושהי הבנה של הקהילה עצמה, מה זה קורס מקוון, איך בונים אותו, ומה הם הפרמטרים שכדאי להכיל בקורסים האלו. אז זה עוד דבר שאני לוקח מהמצגת, ואולי באמת נעשה על זה איזושהי חשיבה משותפת בהמשך, איך לבנות פה משהו שכולנו פחות או יותר איזושהי מסגרת כללית שכולנו פחות או יותר נסכים עליה. או ש... לא הכוונה הייתה לתת איזשהו סוג של צ'קליסט, שיהיה ברור מה שאתה מתכנן, מה אתה עושה. אבל תראה, זום אני לא רוצה, אנחנו כרגע מדברים באמצעות זום, ובאיזשהו מקום זה דבר נהדר, ראינו גם שעשינו מועצת סגל או סנאט בזום, הייתה השתתפות אדירה, ברגע שפעם אחת עשו את זה באולם, היו 50% מהאנשים. כך שיש לזום את היתרונות, לקבץ אנשים מכל כך הרבה מקומות, וזה יתרון אדיר, ומה שאנחנו עושים כרגע, לא שיתוף ולא חלוקה, אפשר חלוקה לתאים, זה לא רלוונטי כאן כרגע, כך שאם אתה רוצה להעביר דברים של הרבה אנשים להרבה אנשים, זום זה נהדר, אבל זה לא בהכרח הדבר היחיד שצריך לעשות. בדיוק, הוא מרכיב אחד מסל כלים ופדגוגיות שצריך לחבר ביחד. אני אגיד מילה אחרי הקלעים של בעצם המעבר לזום, כי מיטל הייתה פה באיזשהו נקודה מרכזית בפרוץ הקורונה, אז באמת הייתה איזושהי הבנה, הייתה התחזית או את החשיפה שלנו החוצה ומה קורה אחרי הקלעים, ואחרי הקלעים הייתה דרמה לא פשוטה, כמעט בכל המוסדות. ההיערכות הייתה לא ברורה, אף אחד לא ידע מה קורה עם זה, אף אחד לא ידע איך נצליח לעמוד באתגרים האלו, מי שזוכר את יוניקו והזכירו אותם היום באיזה מהירות הם קרסו, והיה לנו כאן איזשהו תהליך שגם אני חושב שזה מי ותץ ומטה עד המוסדות, והיה פה איזושהי
הבנה שיש דרמה, אבל מצד שני שידרו החוצה, כולנו שידרנו החוצה שאפשר להתמודד עם זה. ואני חושב שהזום נתן לנו פתרון מאוד טוב לשתקים הראשונים, ולמרות שאחרי הקלעים מוסדות כולם היו בדרמה באמת מאוד מורכבת, מנשיאים דיברו איתנו ועד מנכלים ואחרים, וגם אנשי הטכנולוגיות כמובן ואנשי הפדגוגיות, כדי למצוא, לראות איך המערכת עוברת למצב חירום בצורה פחות או יותר סבירה, ואני חושב שבסך הכל הקהילה הזאת כולה עמדה בזה בצורה מאוד מרשימה, גם אנחנו רואים דברים דומים שקורים בעולם ומה קרה אצלנו, ואני חושב שבסך הכל זה היה תהליך מאוד נכון, כמובן שעם המון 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 כשלים, קשיים וכולי, אבל בסוף בסוף בשורה התחתונה מערכת ההשכלה הגבוהה עברה למצב חירום. כאן אולי אפשר להתחבר גם לדברי הפתיחה של אייל, פרופסור אייל ניב. אני גם מאמינה שהמהפכות הגדולות קורות מהשטח, ובדוח בבת שהתייחס למרכזי הוראה בעמוד 15, שאני כל כך אוהבת לצטט ממנו, אז הוא כותב, הוא באו מהמל"ג לבדוק וכו', והוא אומר שבשטח נעשית פעילות אדירה וענפה וכו', בשפתו, ואין לה למל"ג אלא להצטרף לעניין הזה וכו', והוא הוציא את הדוח המפורסם שלו על מרכזי הוראה. אז אני אומרת גם פה, שלא נחשוב שזה יבוא, כל הנושא של מדיניות ומה שדיברת, זה יבוא וזה יבוא מרגולטור, זה לא יבוא משם. אנחנו יודעים את זה, כולנו חיים באותה ברנג'ה. זה יבוא מכוחות השטח. ולכן כל מה שאני חושבת שכדאי מאוד לצאת היום, באמת אם לחזק את כל העושים במלאכה, גם במרכזי הוראה, גם במיטל וכולי, הכל בסך הכל מצטחן לאותו עניין, והמהפכות באמת קורות מהאנשים שכאן. אני מאמינה בזה. אבל ההחלטות למעלה מאוד מאוד חשובות. הן החלטות של כסף, שרה, הן החלטות של כסף. אבל הן סופר חשובות. הן חשובות לתשתית, הן חשובות לתשתית. אבל לא ברמה של החשיבה, ברמה של חשיבה זה בא מהשטח. כסף זה בסדר תמיד לקבל. משהו שאני לא בכלל התייחסתי בהרצאה, זה החשיבות של שיתוף הפעולה בין המוסדות להשכלה גבוהה. נכון. שזה כרגע מאוד מאוד מזערי. אפשר על ידי שיתוף פעולה לחסוך המון, כי אתה יכול לעשות קורס נפלא שילמדו אותו בכל המוסדות, ובין אם זה קורס מאוד פופולרי או ההפך, שלומדים מעט תלמידים, עכשיו למשל אישרו במל"ג שיהדות צפון אפריקה תהיה נושא נבחר, אז לא שכל אוניברסיטה תלמד קורס, אלא אפשר לעשות תוכנית נהדרת ולאגם אנשים ממוסדות שונים, והטכנולוגיה יכולה לעזור כאן מאוד מאוד מאוד, והשיתוף פעולה הוא דבר מאוד מאוד חשוב. תראו, למשל ב-FutureLearn, שהאוניברסיטה הפתוחה באנגליה התחילה עם 11 מוסדות, יש כיום, אם אני זוכרת, 250 ומשהו שותפים, מתוכם 108 אוניברסיטאות, הם מלמדים באנגלית, צרפתית, גרמנית, סינית, ואני לא זוכרת עוד איזושהי שפה, עברו שם מאז שהם הוקמו ב-2012 14 מיליון סטודנטים, הם מלמדים גם מוקים, גם סרטיפיקטים, גם תארים שלמים שאתה יכול להתחיל שם ולהמשיך באחד האוניברסיטאות השותפות, זה משהו שקורה בעולם, בארץ הרבה הרבה פחות. אלונה, שאלה? אני רואה את היד למעלה. אני רק רוצה להגיד שאני, בעקבות הדברים שלך, שר, אני באמת חשבתי על reverse engineering מבחינת התהליך, אבל אחר כך חשבתי על זה שיש איזשהו פנדולום שאנחנו כבר נמצאים בו, באמת הדברים הולכים אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, ואת, מהאנשים הבודדים שבאמת מלווים את התהליך של שילוב טכנולוגיות בחינוך ובהשכלה הגבוהה מתחילתו, ואני חושבת שאת יכולה לתת באמת תמונה של הפנדולום הזה, כאשר באמת חווינו איזשהו C במה שנקרא ב-ERT, ב-Emergency Remote Teaching, שזה באמת, באמת היה איזשהו משהו מאוד מאוד, אבל הפנדולום הזה הוא גם בהקשר של באמת איכות ההוראה המשולבת טכנולוגיה, כי כמו שאמרת, יש, חווינו גם מין שירות דוב כזה, ומצד שני, הפנדולום הוא גם בהקשר של מה שאת אמרת, ניצה, העניין הזה של מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, ואני חושבת ששני הדברים חשובים, כלומר, התהליכים צריכים לבוא מהשטח,
ולעצב את המדיניות, אבל גם המדיניות צריכה לעצב את השטח. מבחינה זאת אני חושבת שאלי, מה שאתה אמרת בהחלט כדאי לחשוב, ואני, שרה, אם יש לך זמן במיליון עיסוקייך לתת לנו קצת מהתובנות שלך בעניין הזה, זה יהיה מצוין. תודה. לגמרי אפשר להמשיך את הנושא. עוד שאלות לשרה? אז אנחנו, תודה רבה שרה, כרגיל מרתק.